שלום, אתם לא מאמינים איזה ספר מגניב יש לנו היום. אחד הספרים שאני הכי הכי אוהב לילדים, שקוראים לו לילה בלי ירח, מאת שירה גפן ואתגר קרת. הציורים שלו מדהימים, אתם תראו. והם חיו באושר ואושר עד עצם היום הזה. אמר אבא בלחש, סגר את הספר והצמיד לחזה. זוהר עצמה עיניים, השאיר החריץ של ריסים, דרכו ראתה את אבא יוצא כשידיו בכיסים. את האור הקטן שכחת, קרא אחריו פעמיים. לא צריך אור קטן הלילה, יש ירח מלא בשמיים. אבא אמר ואת הדלת סגר. וזוהר שכבה וחשבה, אם כל הבובות מחייכות לי, אז למה אני עצובה? אולי כי לילה וחושך ואבא הלך לסלון, ואולי כי הבטיח ירח? ואין אף אחד בחלון. שקט וחושך סביב. זוהר עכשיו במרפסת. היכן מסתתר הירח? בעיניים גדולות מחפשת. מעליה עוברים ושבים ענני פילים עצובים, שאינם מוצאים את הדרך בשמיים ללא כוכבים. זוהר קראה ירח, אבל הוא לא ענה. זוהר זכה שיש לו עוד שם, ושוב היא קראה לבנה. אולי הוא טיפס על הגג, או שמא נפל לבאר? אולי הוא נרדם בצמרת של עץ, נרדם ולא התעורר? אבל מה שם בדשא בוהק, עגול וגדול ולבן? לא, זה לא הירח, זה סתם חתלתול שמנמן. סליחה, אדון חתול, עמדה זוהר מולו אמיצה, אולי אתה יודע איכן הירח נמצא? מה זה? איפה אני? הקיצה חתול יקיצה. מי יעיז להעיר אותי באמצע חלום על קציצה? הירח הלך לאיבוד, זוהר סיפרה לחתול. הוא לא בשמיים כאן, וגם לא בשמיים ממול. ירח, שמריח, בלי טעם, בלי ריח, הילל החתול והתמתח. עם כל מה שהוא לא מעדן או כיבוד, מצידי שילך לאיבוד. פייק החתול פיוק רחב, וחזר לעצום את עיניו. זוהר המשיכה ללכת, בלי לדעת לאן. פתאום מרחוק היא הבחינה בעיגול של אור לבן. זוהר פרסה את ידיה וקרא ירח. וקול עמוק ענה לה, מי זה שם צורח? סליחה, אדוני השוטר, אולי ראית ירח? ירח, אמר השוטר והרים לאט את פניו, מה הוא עשה הפרחח? הוא פשע? הוא שיקר? הוא גנב? מה פתאום, אמרה זוהר, הוא ירח חמוד, פשוט הוא הלך לאיבוד. הלך לאיבוד? שאל השוטר בעודו מפספש בכיסים. במקרה שכזה אין ברירה, חייבים למלא טפסים. עלייך לתת לי תיאור מדויק מתי הוא נראה, כיצד הוא חמק אחרי... אמרי רק אמת ואת כל האמת, אמר השוטר ושלף את העט. זוהר חייכה וענתה. לפעמים הוא רחוק, לפעמים הוא קרוב, לפעמים הוא לבן, לפעמים הוא צהוב, לפעמים הוא קטן, לפעמים הוא גדול, לפעמים הוא רק שפיץ. לפעמים הוא עגול, לפעמים הוא זקן, לפעמים הוא צעיר, אבל הוא תמיד מאיר. גם רחוק, גם קרוב, גם זקן וגם צעיר, זה לא נכון, זה לא צודק, זה לא חוקי ולא נהיר. השוטר תלש ברעש את הדף מהפנקס, והפו הפך אדום ומאוד כועס. כל מה שאמרת חסר תועלת, בזבזת לי זמן דף וקר. לכי לישון, ילדה מבולבלת, לכי, כבר מאוחר. זוהר הלכה והלכה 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 והלכה, עד שנגמרה לה המדרכה. נגמרו הגדרות והחתולים, החצרות והספסלים, נגמרו פנסי הרחוב שהחשיכו, רק הדמעות המשיכו. זוהר עצרה בסופה של העיר. רחוק רחוק, ראתה אור בהיר. זוהר ומוכר, לבן משנהב, היא התחילה ללכת אליו. תראו כמה הרבה היא הלכה. הנה זוהר, כאן זה העיר. הנה זוהר והיא הולכת את כל הדרך. יש פה תנים, כל מיני ציפורים וחיות, עד לאור. בחורשה מסביבה היא שמעה צרצרים, ועוד כל מיני קולות מוזרים. ינשוף שחור, עקום מקור, צווח ילדה, הביתה לחזור! ברושים קשישים ועצי מחטים נופפו נו נו נו, נעצו מבטים. אבל זוהר, במקום לעצור, המשיכה לצעוד אל האור. זוהר הגיעה לדלת בקתה, דפקה שלוש פעמים וחיכתה.
נפתחה הדלת אבל רק חריץ, וראש מבועל וקרח הציץ. מי זה דופק פה? רטן וחרס. את ילד, ילדה, או גמד מחופש? קוראים לי זוהר ואני ילדה. סליחה אדוני על ההטרדה, פשוט מרחוק ראיתי אור, וחשבתי אולי תוכל לעזור. אתם רואים את האדון? לעזור זאת מצווה, בשמחה, בשמחה. אמרי ילדה זוהר, מה את צריכה? מסמרים, מפרסים, לוחד יתושים, משמשים רכים, כי גם יש לי קשים. כלומר, לוח כפל, פרח בלי ריח. לא, אמרה זוהר, פשוט ירח. ירח? פרש האיש השונים, אין לי ירח, לך לשכנים. זוהר נותרה במקומה מבולבלת, ושלק, נטרקה לה הדלת. זוהר חשבה לה, כמה מוזר, אין כאן שכנים ואין שום דבר, רק קרפד ירקרק, גיגית של מים וסולם שראשו בשמיים. זוהר עלתה בסולם הלבן וחשבה, של מי הוא? ולמה הוא כאן? זה סולם של קבאי, של צבא, של שרברב? אולי זה סולם של גנב? זוהר עצרה ופתאום ראתה ממש ממולה את חלון הבקתה, ודרכו אלוהימה לא יאמן. דירח יחף מרקד על שולחן, וליד הפסנתר האיש הקרח מנעים נעימות לאורח. זוהר פתחה את הדלת זועפת, נכנסה לבקתה והחלה נוזפת. שקרן שכמוך, גנב ירחים, איך יכולת להיות כל כך אנוכי? בחוץ אפלה, השמיים שחורים, ואתם פה רוקדים ושרים. הירח שתק ונראה די השם, והאיש הקרח החל לגמגם. רק לא לצעוק, השכנים ישנים. תפסיק, רק זה זוהר, הרי אין פה שכנים. אין שכנים, אין אף אחד, הודה האיש ובראשו נד, עיניו נצצו וקולו רעד. אני פה לגמרי לבד, פשוט ראיתי אותו מעליי. גדול ועגול ובוהק, וחשבתי שיהיה נחמד אם אולי יחד נוכל לשחק. אני יודעת שלא התכוונת לפגוע, אמרה זוהר לאיש הגבוה, ושטוב לכם יחד צמד קרחים, לשתות ספל תה ולזלול כאחים, אבל בלי הריח רחוק בלב ים, אוניות לא יוכלו למצוא את דרכן, וכשהוא לו למעלה שלם ומלא, אין לתנים למי לילל. בלעדיך הריח שומר בחלון, קשה לי. קשה לי לישון. הירח שתק והרכין את ראשו. גם זוהר שתקה וחיכתה. והאיש פתח בעצב את דלת הבקתה. הנה האיש והירח. הירח טיפס בסולם הארוך גבוה יותר ויותר. ממרומי הסולם הבטיח ברוך שכל חודש ירד לבקר. הנה הירח מטפס בסולם, פה זוהר והאיש והאדון, פה הבקתה, וזה הסולם עד למעלה, זה הירח שעולה לשמיים. אז אם אי פעם תהיו עצובים ילדים, בלילה אפל בלי ירח, תזכרו שאי שם באמצע היער יש איש אחד שמח. אני רוצה להראות לכם את הציור הזה, ציורים נהדרים, כאן הירח. והאיש רוקדים ביחד. אז זהו, זה הסיפור לילה בלי ירח של שירה גפן ואתגר קרת. ואייר אותו, את כל הציורים המדהימים האלה, ייר דוד פולנסקי. להתראות, שיהיה לכם שבת שלום.